שלום, אנחנו היום נציג לכם את הפינה של נרי, שעכשיו היא ישנה בה. יש לה פה כזאת קשת, ופה יש לה כזאת מיטה, וכשהיא ככה ישנה, תגידי היי. כן, ואני צריכה גם שמיכה. כן, אני אביא לך שמיכה. ויש לה פה ספרים, ויש לה, רגע, וכשמורידים את הספרים, נעים ומתוק. כשמורידים את הספרים, אפשר לפתח פה ויש מלא מלא בובות של נרי, וכשהיא רוצה בבוקר לצייר, מוציאים את הכל, ואז יש לה פה, יושבת, אני מביאה לה מגש כזה עם אוכל, פה יהיה מגש עם אוכל, נרי בהלם. פה יהיה לה מגש עם אוכל, זה המגש. אני אביא לה פה ירקות, מים, והיא תשב ותאכל. כן, אבל אני צריכה חור גדול למים. נכון, חור גדול למים. די, אמא, לא לצלם אותי. כיף לך במחנה שגוני בנתה לך? כן, הכי נוח לי שם. לילה טוב. בא לי לישון כאן כל היום. נרי, תעשי שוב? בא לי לישון שם כל היום. יאללה, עכשיו הולכים לישון. לילה טוב. אל תלכו. נרי, לא לגעת. אני לא יכולה לישון. אמא, האצבע שלי התנפחה. כמו האצבע של גוני ברגל. לילה טוב. לילה טוב.